מה העצה להמשיך ברכה בפרנסה? אומר רבנו, כשאדם מתפלל תפילה בכוח, על ידי זה ממשיך ברכה בפרנסה שלו. מה הכוונה תפילה בכוח? הכוונה תפילה בכוח זה שאדם ישתדל לחשוב ולשים לב מה שהוא מדבר. כי יש בחינה של תפילה זה שגור בפינו, זה יוצא, אנחנו לא שמים לב בכלל מה שאנחנו אומרים. העבודה של תפילה, שזה נקרא תפילה בכוח, הכוונה תפילה מתוך מאמץ, זה לקשר את המחשבה לדיבור. להשתדל לשים לב מה אנחנו מוציאים מהפה בשעה שאנחנו מתפללים. כשאדם מתאמץ בזה, על ידי זה מתבטל ממנו מאמצי הפרנסה. רבנו אומר, זה כנגד זה. כשאנחנו משתדלים להתפלל מתוך כוונה לחשוב, לדעת, לשים לב למה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא בזמן התפילה, על ידי זה ממשיכים ברכה בפרנסה, והמאמץ הזה מבטל את המאמץ של הפרנסה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.